תקשיב ירון, יולי, קיץ, חם, גל חום מטורף, והילדים על הראש, הם בחופש. אני אמרתי יום שלישי, לוקח אותם לקניון, אוכלים משהו, קונים משהו, מסתובבים במיזוג, פתאום מודיעים לי שביג סגור, לכולם, לא שואלים אותי. כאילו, אפילו את חופש התנועה אין לי, סוגרים את הכניסה למתחמים, אין גישה. תגיד לי, ככה בהחלטה, בהפחת החלטה של מנכ״ל, רשת קמעונאית שקיבל רישיון מהמדינה להקים שם רשתות מסחר, הוא יכול לסגור לנו את מרכזי המסחר כולם? שים לב, יש פה כמה בעיות. בעיה ראשונה, זו חברה ציבורית. יש לה משקיעים. הוא קיבל אישור מהמשקיעים לנהל קמפיין פוליטי? לא, זו עילה לתביעה. דבר השני, חמור יותר. ביג היא שחקן ענק בתחום מרכזי הקניות הפתוחים. למעשה היא על סף מעמד מונופוליסטי. עכשיו, אנחנו יודעים שבתי המשפט שומרים על המונופולים, והנה אנחנו רואים שהמונופולים שומרים על בתי המשפט. יש פה קשר של הון שלטון, או במקרה הזה, הון ובית המשפט, שאחד שומר על השני. הדבר השלישי, המעמד המונופוליסטי הזה מחייב אחריות כלפי הלקוחות שלו. והלקוחות שלו זה אותם עסקים שהזכירו את החנות שלהם אצלו, במרכז הקניות שלו. והם מחויבים לעובדים שלהם, לספקים שלהם, לבעלי חוב שלהם. פתאום הוא משבית להם את העסק. אחר כך הוא חזר בו. אבל עדיין הנזק נגרם. במילים אחרות, יש פה ניצול לרעה של המעמד המונופוליסטי שלו, כדי לקדם או אג'נדה אישית פוליטית שלו, או אולי לעשות פרסום על חשבוננו, מכיוון שאנחנו יודעים שרוב ההון נמצא בשמאל, ולכן אולי הוא קורץ לבנקים שמאמנים אותו, לבעלי הון שאולי שותפים איתו, או להשד יודע מה. מה שבטוח הוא, זה עירוב לא חוקי של פוליטיקה ועסקים על חשבון של מישהו אחר. עכשיו, מישהו אחר זה לאו דווקא לקוחות. אנחנו ברשתות ישר זעמנו ובואו נחרים את ביג ולא ניכנס לביג, אם הוא רוצה לסגור לנו יום אחד, לסגור לו שבועיים, אתה יודע, רשתות. ישר מתחילים לכתוב ומיד פונה אליי בחור שפתח חנות לא מזמן, הוא אומר לי, פתחתי חנות בביג לפני חודשיים, עוד לא התחלתי לדבר על להחזיר בכלל משהו ממה שהשקעתי שם, מושקע במאות אלפי שקלים. הוא אומר לי, מה קורה פה? אני חתמתי עם ביג כדי שיביאו לי טראפיק, אני יודע שעובר שם תעבורה של אנשים, הם אמורים להביא לי את הטראפיק, אז לא רק שהם סוגרים ומונעים ממני להתפרנס באותו היום, עכשיו גם הקהל שאמור לקנות ממני כועס עליי, כאילו אני אחראי לזה, איזה מין צורה זו. אני אמרתי לו, תתבע את מי ששכרת ממנו. אז הוא מסביר לי, הוא אומר לי, הרשתות הגדולות, אתה ציינת הון שלטון, הרשתות הגדולות, פוקס וכדומה, עובדות ביחד עם הקניונים. מי שנשאר בצד, מה שנקרא, זה החנויות הקטנות, הקמעונאים, ולאלה אין אפשרות להתחיל להתמודד עם עורכי דין, משפטים, אנחנו יודעים כמה זה עולה הדברים האלו. אבל בדיוק בשביל זה, או גם בשביל זה, נדרשת רפורמה משפטית. מכיוון שבתי המשפט מגנים על הגדולים כנגד הקטנים. אני אומר את זה פעם אחר פעם, יש לנו מערכת משפט חולה. לא ייתכן שעסק קטן יצטרך לעבור שבעת מדורי גיהנום כדי לממש את זכויותיו מול בנק, מול מונופול או מול עסק גדול אחר. לא ייתכן שאזרח קטן צריך לחשוב שבע פעמים לפני שהוא ניגש לבית המשפט, כי אין לו הרבה סיכוי לקבל צדק ומשפט בלוח זמנים סביר, בעלות סבירה ובפליין לבל פילד. מכיוון ששוב אני אומר, בתי המשפט מגנים על הגדולים ועל החזקים כנגד הקטנים. עכשיו, תגיד לי, זה לא תמיד, זה לא בכל מצב. נכון, אבל כמו שג'ון מיינרד קיינס אמר, עדיף להיות בערך צודק מבטוח טועה. נהדר. תאמר לי עכשיו, אני מסתכל על זה, מה שאמרת, זה כל כך נוגע לי, כי אני במקרה נמצא באיזשהו הליך כזה, ובדיוק מה שאמרת, בית המשפט הוא בא כוחם של החזקים. אני מתמודד מול חברת כנסת וגוף תקשורת, ואני רואה איך בית המשפט פשוט, אני כאילו לא קיים שם, מי אתה בכלל? אתה צריך להשקיע הון תועפות, אתה צריך לעבור, כמו שאתה אומר, שבעת מדורי גיהנום, ופרק זמן בלתי סביר לחלוטין. מספרים לנו פה במחאה שבית המשפט הוא מגנם של החלשים, שלנו. אתה מבין? זו בדיחה. הרי אנחנו המדינה...
שיש בה את חוקי התחרות הכי מתקדמים בעולם, אבל אכיפה נגד מונופולים הכי גרועה בעולם. האכיפה נשענת על שני אדנים. אדן אחד זה הרגולטורים, הפקידים, שבאים, לא ממלאים את תפקידם, ואחר כך בדלת מסתובבת הולכים לעבוד אצל הבנקים והמונופולים והחברות הגדולות, שלהם במהלך תפקידם הם דאגו להטבות מיסים ולסובסידיות ולפטורים ממכרז ולאי אכיפה של החוקים. וכאשר אתה משתמש באדן השני, זאת אומרת פונה לבתי המשפט, נגד המונופולים והבנקים מצד אחד, ונגד הפקידים שמכרו אותנו מהצד השני, אתה מגלה שהשופטים שומרים על הפקידים ועל המונופולים. אז מה נשאר לך? נשאר לך להצביע ברגליים ולא ללכת לבית המשפט. והאמת היא שהקטנים כמעט ולא הולכים לבתי המשפט, אלא אם כן אין להם ברירה. ורמת האמון של הציבור הכללי כלפי בתי המשפט, דומה לרמת האמון שיש כלפי הפוליטיקאים. איך הגיעה מערכת המשפט למצב שאין בה אמון? ומה המשמעות של משפט כאשר אין לך אמון בשופט ובבית המשפט? מה המשמעות? אין לזה משמעות. ולכן הדמוקרטיה שלנו כבר עכשיו היא חולה. ומי שמגן על בתי המשפט, בלי להבין שזו מערכת חולה, שפגעה אנושות בדמוקרטיה שלנו, ובזכויות שלנו להימנע מהדרה, הזכויות שלנו לקנות בסופר תחת תחרות, ולא שעושקים אותך, הזכות שלנו לעתור נגד השלטון כאשר הוא עוצם את עיניו ומפקיר אותך, בין אם השלטון הוא ימני ובין אם השלטון הוא שמאלני, זה לא משנה. בתי המשפט מוכרים אותנו. והמציאות הזו, העיוורון נוכח המציאות הזאת, היא זו שמקוממת אותי. לך תסביר את זה לציבור שיוצא עכשיו החוצה ומגן על בתי המשפט וטוען דמוקרטיה. אני פשוט נשגב מבינתי איך אזרח הפשוט לא רואה את זה. כל אזרח פשוט שהגיע לבית משפט יודע את כל מה שאתה אומר. עכשיו שים לב, לא כולנו מגיעים אני לשם. לא אומר שכל מאות אלפי המפגינים הם עיוורים. הם חלקם רובם הגדול אנשים טובים, אבל א', מתאים אותם ומפחידים אותם, וב', הם יותר מדי חושבים דרך ההזדהות הפוליטית שלהם, מאשר להפעיל את הראש ולפקוח עיניים. יש הרבה דברים שהם, הרבה חששות שהם מעלים שראויים לדיון וצריכים לקבל ביטוי ברפורמה. אבל מהצד השני, העיוורון המלא הזה, כאילו יש לנו פה מערכת קדושה של אנשים תיאורים, שרק כל היום מגנים עלינו. אתה יודע, אני רואה את מצעד השפחות, ואני מקבל בחילה, בחילה. אנחנו המדינה עם שיעור ההדרה הכי גבוה במערב נגד נשים, עוד לפני הרפורמה. על זה לא הפגנתם. ומי אשם בכך? אם לא הממשלה, ממשלות, מצד שמאל ומצד ימין מצד אחד, ובתי המשפט מצד שני. הרי יש חוקים נגד הדרה. מי אחראי על זה שהחוקים לא נאכפים? רשות מבצעת, אבל גם רשות השופטת. איך אתם יכולים להגן על הרשות השופטת באפסות המוחלטת שלה? ומי הם מצד השפחות? דווקא השכבות היותר פריבילגיות? מה יגידו השכבות היותר חלשות? שהן גם מודרות כנשים וגם מודרות על רקע סוציו-אקונומי. איפה הייתם כאשר הם נענקו תחת הסבל הזה? אני לא חושב שמישהו שם סובל. כמו שאמרת, הסירון העליון עומד ומפגין. איך אמר השר אמסלם, הרולקסים. אז בסדר, זה רק סימן, זה סמל, זה לא באמת רולקס, אבל כולנו יודעים מאיפה הם מגיעים.